יאללה, מעשים טובים זה השם השני שלנו. כן, כי ביום שישי... הבוקר של קשת מעשים טובים. לא, לא, זה כאילו, תשמע, אנחנו נדבר עכשיו על פרויקט נורא יפה וגדול, שבכלל אף פעם לא שמענו עליו לפני. זה מדהים, כן. ביום שישי ערך ברחבי הארץ מבצע קטיף מיוחד להצלת מזון במסגרת יום המזון הבינלאומי. גם אתם יכולים לעזור למנוע בזבוז זריקה של אוכל ולעזור לנזקקים. אנחנו אומרים בוקר טוב לגידי כוך. בוקר טוב. מנכ"ל לקט ישראל. ספר לנו מה זה ארגון ואיך אנחנו יכולים לעזור. לקט ישראל בעצם זה ארגון הצלת המזון הגדול במדינה, והצלת מזון זה ממש כמו שזה נאמר, אנחנו מצילים מזון מהשמדה, והארגון הזה קיים כבר 10 שנים, וביום רביעי מתקיים יום המזון הבינלאומי, שזה יום שנקבע על ידי האום כיום ציון או יום מודעות לנושא של מזון בכלל. השנה זה מתקיים בנושא של קיימות, או הדגש הוא בנושא של קיימות. אתה יודע, כל ילד פולני או לא במדינה הזו שגומר ארוחה בערב ונשאר לו משהו על הצלחת, יש את המשפט הקבוע של האימהות שאומרת, מה ששארת פה בצלחת אפשר להאכיל חצי אפריקה או חצי הודו או... זה כמעט חצי, זה כמעט חצי. מדובר על בזבוז מזון של בערך 40%. זאת אומרת, מרגע שהוא נכנס לתהליך הייצור המזון, אז מדובר על 40% מהמזון שמושמד או מבוזבז. וזה נתונים מדהימים, במיוחד שמדובר, כן, במיוחד לאור האי-ביטחון תזונתי שקיים במדינה. עכשיו, זה נתונים מערביים בכלל, זה לא רק ישראל. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו זורקים, מצד שני אין לנו? מצד, בדיוק, זה מה שקורה. בדיוק בפינה הזאת נכנס לקט ישראל. אנחנו מצילים מזון מהשדות, מתעשייה, מקייטרינגים, מכל המקומות שאפשר להציל. כן, עכשיו זה משהו שאני חושבת שכולנו כבר יודעים, שיש מסעות שמגיעות ולוקחות את האוכל שנשאר בחתונות, בבר מצוות, בצבא, בכל מיני זה, ומעבירים את זה למי שצריך. אבל אתם ממש, מה, עובדים בשדות? אנחנו ממש עובדים בשדות. יש לנו כותפים שלנו שעובדים בשדות וכותפים. אבל זה אמור להגיע לסופר, מה אתה לוקח אוכל שהוא לא, שיגיע למדף לסופר? אנחנו יוצרים פה מצב של win-win. זאת אומרת, גם החקלאי כדאי שאנחנו נבוא לקטוף מהטעמים שלו. בדרך כלל הוא נותן לנו מוסר את השדה בגלל סיבות כלכליות שלא שווה יותר לקטוף את זה. אז אנחנו באים ומרוקנים את השדה מכל התוצרת שנשארת ומעבירים את זה לעמותות. עכשיו, לחקלאי זה גם כדאי, כי זה מונע כל מיני בעיות אקולוגיות, בעיות של האדמה. לנו זה בוודאי כדאי, כי זאת המטרה שלנו, והנזקקים מקבלים את זה דרך העמותות. טוב, אז מה קורה ביום שישי ואיך אפשר? ביום שישי אנחנו בעצם מציינים את יום המזון הבינלאומי באמצעות קטיף בארבעה מוקדים. יש לנו מוקד ברעננה, יש לנו מוקד ליד רחובות, בצמח, וגם בנהלל, ואני קורא לכולם לבוא ולהצטרף. פשוט כל אחד יבוא, עדיף להתקשר אלינו, אפשר להתקשר ואפשר להירשם דרך האינטרנט, ואפשר פשוט בדרך הזאת לוודא את המקום, כי אנחנו מתחילים להיות די עמוסים, רעננה לצערי כבר נסגר. רק מה כותפים, ירקות, פירות, כאילו... ברעננה כותפים תפוזים, ברחובות כותפים בצל, בצמח כותפים שם, יש שם מטעים של קיבוצים, קיבוץ שנתן לנו את השטחים שלו, אז כן, באים ומצטרפים וכותפים ונהנים, וגם עומדים קצת על הנושא הזה של הצלת מזון, אני חושב שזה מאוד חשוב. מאוד, אנחנו לא ידענו. אני מזמין אתכם באופן אישי גם לבוא לשם. שזורקים כל כך הרבה... זה חוויה בלתי רגילה. יפה. תמשיכו. תודה. לגמרי. תודה, גידי. לירון.